בקרוב בווידאו. קוואזימודו חי כל חייו במגדל הפעמונים. איש לא רוצה להיות כלוא כאן לתמיד. אבל עכשיו... כל הכבוד! בעזרתם של ידידיו הטובים... סליחה? הוא יוצא העירה ומשתלב בשמחה. תראו, פנטומימה! באביב הקרוב. שב, השתתפו בחוויה. אני חופשי! והצטרפו להרפתקה. לעזאזל. הסרט הקלאסי מבית דיסני, הגיבן מנוטרדם. אני חופשי, אני חופשי! אה?